הקיץ האחרון העלה שוב למודעות את השסע היהודי ערבי ואת הצורך העמוק לחנך לחיים משותפים בין יהודים וערבים כבר מגיל צעיר. לבסס היכרות עמוקה בין החברות, במיוחד במציאות במערכות החינוך העברית והערבית מופרדות. מקבלי ההחלטות במדינה ובמיוחד במערכת החינוך לא השקיעו באופן יסודי בהתמודדות עם סוגיית החיים המשותפים. תוכניות מערכתיות רב-שנתיות לחינוך לחיים משותפים לא יושמו עד כה במערכת החינוך. גם ועדת סולומון ניסאווי שהוקמה ביוזמת משרד החינוך והציעה תוכנית מקיפה כבר ב-2009 טרם יושמה. ביום שני הקרוב יתבקשו נציגי המפלגות המתמודדות בבחירות הקרובות להציג את עמדתם לגבי סוגיית הגזענות והחינוך לחיים משותפים, כיצד הם מתכוונים להתמודד איתה ביום שלאחר הבחירות. אם גם אתם מדרגים מהגזענות הגואה ורוצים לשמוע מה יש למועמדים להציע בנושא, אינכם מוזמנים להצטרף אלינו ביום שני הקרוב, לשמוע ולהציג שאלות. אתם מדרגים לנדמם אלינה, לסתימה ולתוג'יה לאסאלה.